והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת בתנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו הגעתי היום לאדוני אלוהיך כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו ואז מתחיל להגיד את כל הפסוקים וענית ואמרת רמי עובד אבי ויראו וישמע השם את קולנו ויוציאנו ויביאנו למקום הזה ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם והנחתו לפני השם אלוקיך והשתחווית לפני השם אלוקיך. המשנה אומרת במסכת ביקורים, רש"י מביא, אדם יורד לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, כורך עליה גמי לסימן ואומר הרי זו ביקורים. כל המהלך, המעמד הזה של הבאת הביקורים, היו עושים אותו בכל רעש גדול. כמו שהמשנה אומרת במסכת ביקורים. על מה כל הרעש הגדול הזה? על מה יצא הקצף? על תאנה אחת, על רימון אחד, על איזה קילו חיטים, אפילו לא קילו, אני לא יודע כמה, פחות. התאנה הראשונה שביקרה. התאנה הראשונה שביקרה היא הביקורים, ולקחת מראשית כל פרי האדמה. ועל הראשית הזאת, את הראשית הזאת היא אדם מצווה להביא לכהן, זה אחד מה-24 מתנות כהונה, אסור לזרים לאכול את זה, זה רק כהנים אוכלים, זה מתנות כהונה ששייך רק לכהן. יש מתנות כהונה שהכהן יכול לתת גם לישראל, זרוע, לחיים, עקבה, מתנות שגם הכהן יכול לתת לך, אחרי שהוא קיבל. אבל יש דברים שזה רק לכהן, והביקורים רק לכהנים, לא, הביקורים רק לכהנים. אבל על מה אנחנו עושים את כל הרעש הגדול הזה? למעשה, ייתכן שדיברנו על זה בשנים שעברו, אבל היסוד של ככה רבנו בחיי בחובות הלבבות אומר, היסוד של עבודת השם, שאדם יעבוד את הקדוש ברוך הוא ויקיים את התורה והמצוות, ויגיע לכל אהבת השם והאמונה, זה רק אם יש לו הכרת הטוב, שהוא מכיר טובה למי שאמר והיה העולם, אם הוא קודם כל מכיר שכל מה שיש לו זה לא שלו, זה של מישהו אחר. אני אקרא 2-3 שורות של אלשיך הקדוש, שהוא מביא על העניין הזה, הוא מעריך הרבה בעניין הזה. אבל הוא אומר, הנה כתבנו, כי עיקר כוונתנו יתברך, להרחיקנו ממידת כפוי טובה, ולהביאנו אל גדר אחזיק טובה כראוי, כי הוא גדר גדול, והעיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת, כי בו תלוי כל עבודת האלוקים להכיר כי הנשמה לא יתברך והגוף פעולו וכולנו עבדים לו ושבשכר זה הוא מקנה לנו את הארץ ואם לא הארץ תעזב מהם. הוא אומר בשביל כל העניינים האלו אז אנחנו לוקחים את התאנה הזאת, זה לא העניין של התאנה כמו העניין של ההשרשה שאתה משריש בתוך הלב שלך שאתה עכשיו מכיר טובה לקדוש ברוך הוא. אתה מגיע לארץ שלך, קיבלת איזה נחלה, 3 שנים אתה חורש, מזבל, מסכל, עוסק בכל צורכי השדה. הגיעה השנה הרביעית, עכשיו אתה רוצה ליהנות קצת מהפירות. אומרים לך לא, אל תאכל. תקום, תעלה, מביאים את הפירות, עושים עסק גדול. היו לוקחים שור, מצפים את הקרניים שלו בזהב. כל בעלי המלאכה שהיו נמצאים, היו בטלים ממלאכתם, היו מלווים אותם, מתבטלים ממלאכתם, אפילו שבדרך כלל אסור להתבטל ממלאכה. פועל בעבודה של בעל הבית. כאן שיתבטל מהמלאכה. למה? כדי שתגיע בסופו של דבר להכרה שהנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, אתה נתת לי, ריבונו של העולם, אני משלי אין לי כלום. יש בעל הבית, זה תכלית הבריאה, בשביל זה המדרש אומר, בראשית, בשביל ראשית, העולם נברא בשביל הביקורים שנקראו ראשית, ולקחת ראשית, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה, הביקורים נקראו ראשית, ובראשית ברא אלוהים, העולם נברא בשביל בראשית, בשביל הראשית העולם נברא. התכלית של הבריאה זה בשביל שאנחנו נכיר ונודה לקדוש ברוך הוא. אם אדם מגיע למצב הזה, אז בשביל זה אנחנו יכולים להבין למה הקדוש ברוך הוא במעלה, בהמשך של הפרשה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, את כל הצח כללות, השם ישמור, 98 דברים, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. איך
ייתכן? איך, באמת איך זה יכול להיות? זה כשבן אדם לא מתבונן, כשבן אדם מסתכל על כל דבר כאילו הכל מובן מאליו. אז כשמשהו לא מובן, אז פתאום יש לו איזה... הייתה איזה אישה שלא עלינו ולא עליכם, חלתה במחלה, השם ישמור, וזה היה בתקופה של החופש. אז היא אמרה לבעלה, כשהיא קיבלה את התוצאות, שהיא לא רוצה להגיד לילדים כלום כדי לא להרוס להם את החופש. אמרה לו, קח אותם לנופש, ואני, היא תלך לבד לטיפולים, כשהם יחזרו מהנופש, יבואו לבית חולים. אז באמת הם אמרו לה, הם אמרו לילדים שהאימא הולכת לכמה סידורים, לקחו את הילדים לנופש, לא יודע מה, איך תרצו להם, לקחו את הילדים. כשהם סיימו את הנופש, היא כבר הייתה בבית חולים במצב לא מלבב, ואז האבא היה צריך להודיע על הילדים. אז הם באו לבית חולים, והיא אמרה להם שהיא לא רצתה שיפגוע להם בחופש, אבל צריך לדעת שזה וזה המצב והכל יכול להיות. אז אחד הילדים שאל אותה, אמא, אבל למה זה קרה רק לך? אז היא אמרה לו, תשמעו איזה תשובה, היא אמרה לו, אתה יודע, אני התחתנתי, הייתי הבת הראשונה בסמינר שהתחתנה. מהכיתה שלי, הבת הראשונה, הייתה מוצלחת מאוד. לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה רק אני הראשונה? אני קניתי דירה עוד לפני החתונה, כבר היה לי יכולת לקנות דירה. לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה רק אני קניתי דירה? יש עוד הרבה שמתגלגלים בשכירות, למה רק אני? זה לא שאלתי. הקדוש ברוך הוא עזר לי וזיכה אותי בחתן טוב, ברוך השם, בן תורה, יושב ולומד. לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה רק אני זכיתי בחתן כזה טוב? הקדוש ברוך הוא עזר לי שאחרי שנה נולד לנו בן. לא שאלתי, למה יש כאלה שאחרי 11 ו-12 שנה עוד אין להם ילדים, ולמה רק אני אחרי שנה נולד לי בן? זה לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא עזר לי והילדים שלי ילדים טובים, ולא עושים צרות להורים שלהם. לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה רק אני ויש כאלה שסובלים מהילדים שלהם? למה רק אני? אם אני לא שואלת את הקדוש ברוך הוא אף פעם למה רק אני, אז גם פה אני לא שואלת את הקדוש ברוך הוא למה רק לי. אני לא שואל, אני מבין שהוא עושה טוב. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. היהודי צריך לדעת, לשמוח, להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. אני אמרתי למחורים בישיבה השבוע, אני זוכר בילדותי, וכל מי שקצת מתבונן יכול לפתח את המחשבה הזאת לאלפים ולרבבות. אני זוכר בילדותי, היה לי ילד בשכונה, הייתה לו צליעה קשה מאוד. אני זוכר אותו, זיכרון ילדות עוד עומד לי מול העיניים, איכשהו היה הולך, ילד, צליעה קשה מאוד. הילד הזה צריך לסחוב את הצליעה הזאת עד ועד בכלל. כל החיים שלו, אין מה לרפות בזה. מה היה הסיפור שלו? שפעם אחת הוא עבר ליד מקום שבונים, ונפל עליו איזה שק בטון, משהו כבד מאוד, ריסק לו שם את כל העצמות, וזהו ונגזר עליו. למה רק הילד הזה? אדם הולך, אדם הולך, שתי הרגליים בריאות, ברוך השם, יש קצת דברים שמציקים לו, יש דברים שלא מסתדרים לו עם המהלכים שלו, נכון? אבל אתה בריא, והוא סוחב. הוא סוחב את הצליעה שלו כל החיים שלו. כששאלת פעם את עצמך, למה הקדוש ברוך הוא שמר עליך מכל משמר, ושומר עליך וישמור עליך, ולך לא יקרה כזה דבר? למה לך זה קורה? למה הקדוש ברוך הוא שומר עליך? רגע, אבל יש לי שאלה, למה במקום אחר? אדם צריך לשמוח בכל הטוב. אמרתי פעם למישהו, כתוב, נפתלי שבע רצון ומלא ברכת השם. אתה רוצה להיות מלא ברכת השם? תהיה שבע רצון. יש כאלה אנשים שמאוד קשה לי לדבר איתם, השם יסלח לי, אבל כל פעם שאני מדבר, אני מרגיש, אין לי כוחות נפש, כי אני כל פעם צריך לשמוע, אוף, למה זה קורה לי? אין לי כוח לזה כבר, אין לי כוח. אתה כל פעם שומע את הכיתורים, אתה מנסה להשחילו, אדוני, אבל אתה בריא, אתה לא מסתובב במחלקות לב, אתה לא צריך לעבור צינטור, אתה לא צריך לעבור איזה השם ישמור טיפולים קשים, תשמח במה שיש לך. יש קשיים, נכון? יש, העולם נווה תלאות, יש קשיים לכולם. תסתכל על מה שטוב, תסתכל על מה שהקדוש ברוך הוא כן נתן לך. נפתלי שבע רצון, תשבע במה שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לך, מלא ברכת השם, תראה כמה הקדוש ברוך הוא מברך אותך. אבל תדע לשמוח. ממילא, אם אדם לא שמח, אם אדם כופר במה שהקדוש ברוך הוא כן נתן לו, אז השם ישמור, אז תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. רבי עקיבא איגר אומר,
נפלא מאוד, ראיתי את זה היום. איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו? ואהבת את השם אלוקיך, יש לנו ציווי, אנחנו אומרים כל יום. ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך. תגיד לי, אני בא עכשיו לבן אדם, אומר לו, שמע, אני מצווה אותך שתאהב קישואים. אומר לך, שמע, זה הדבר שאני לא מסוגל להסתכל עליו. לא, אני מצווה אותך, ושמע, אני, אתה יודע מה, אני אתן לך 1,000 שקל בשביל שאתה תאהב קישואים. שמע, אני יכול לתועל את העניין, לטעום איזה גרגיר, אפילו לבלוע כמו כדור אקמול. אבל להגיד לך שאני אוהב, אני לא אוהב, אתה יודע מה, אני אגדיל לך את המינון, אני אתן לך 2,000 שקל, רק תאהב. שמע, אם אני לא אוהב, זה לא יעזור. האהבה זה רגש, זה לא שכל. איך אתה מצווה בן אדם לאהוב אם הוא לא אוהב? אומר רבי עקיבא איגר, נכון, אבל תשים לב שכתוב כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. ואם יש מישהו שאוהב אותך, אז מוכרח שאתה גם כן תאהב אותו. ואתה מבין מה שאנחנו אומרים בתפילת שחרית, הבוחר בעמו ישראל באהבה, ועכשיו תגיד שמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך. קודם כל הקדוש ברוך הוא אהב אותנו, הוא אוהב אותנו, ממילא אם הוא אוהב אותנו, אז עכשיו, הדדי, כמים הפנים לפנים, תחזיר, אתה אהבה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ואדם שמתבונן ומסתכל על הטובות שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אז הוא יכול להגיע להבנה הזאת שהקדוש ברוך הוא באמת אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את מה שאנחנו צריכים. מה שלא צריכים, פעמים זה לא. מי אמר שאתה צריך? מי אמר שאתה זקוק לזה? אדם צריך להחיות את האמונה הזאת, וממילא להגיע לרגש הזה של הכרת הטוב, שהקדוש ברוך הוא באמת טוב ומטיב כל רגע ורגע. הקדוש ברוך הוא חנן אותנו. שתי מצלמות משוכללות, מחוברות למוח. יש כבר זיכרון שלא יודע כמה ג'יגה. בלי כפתור, בלי כלום, אתה הולך, ישן. כמה, בן אדם מי שעמד פעם ליד איזה בור של תקשורת, כמה חוטים יש? כל זה בשביל שיהיה תקשורת לפה, תקשורת לפה, כמה? אדוני, וכל זה יש לך פה מאגרים, אתה יכול לזכור פה מה שהיה לפני 20 שנה. מי שבן 64 יכול לזכור מה שהיה לפני 50 שנה ויותר. תלוי כל אחד לפי הגילאים שלו. איך זה? הקדוש ברוך הוא נתן לך זיכרון. יש כאלה אנשים שלא זכו להגיע לזה. אין להם את זה. זה אומר האלשיך הקדוש, עיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת, כי בו תלוי כל עבודת האלוקים להכיר כי הנשמה לא יתברך והגוף פעולו, וכולנו עבדים לו. אנחנו כולנו עבדים של השם יתברך. אנחנו נמצאים לפני ראש השנה, אני כבר צריך לסיים, אבל אני רוצה, אולי אם אנחנו באמת מגיעים להבנה הזאת ולהכרה שאנחנו עבדי השם יתברך, זה חיזוק גדול. סיפר לי אחי שלפני שבוע הוא היה בצפת, והוא פגש שם יהודי בשם יהודי, יהודי מבני ברק. הוא אמר לי את השם שלו, אמר לי יש לי גם את המספר טלפון שלו, והוא סיפר לי שני סיפורים. מכלי ראשון, הוא שמע את זה מבעל המעשה. ואני מספר את הסיפור הראשון בשביל הסיפור השני, שממנו יצא לנו חיזוק לפני ראש השנה. מספר לו היהודי שיש לו ילד בן 11, היום כבר צריך להיות יותר, אבל אז זה קרה לפני כמה שנים הסיפור, ואשתו הבטיחה לילד, אם אתה תהיה ילד טוב, ביום חמישי תחזור מהחדר, מהלימודים, אני קונה לך ספר. זה היה בתחילת השבוע, יום חמישי הגיע, הילד כל כך שמח לבוא לבית, אומר הוא רץ בחזרה מהלימודים, הוא רץ, ושם ישמור, מלא. עבר בכביש, רכב בא, יעיף אותו. היהודי הזה מספר שבאותה תקופה, בשעה הזאת שזה קרה, הוא היה ביצקוביץ', הוא סיים את התפילה, והוא שומע סירנות, הוא לא יודע שזה, הוא שומע אנשים מדברים, ילד נדרס. הוא מגיע לבית, רואה שאשתו לא נמצאת, צלצל אליה, אשתו אומרת לו, אני בדרך לזה, ככה וככה קרה לילד, בטיפול נמרץ. הוא לקח מהר רכב ממונית, נסע לתל השומר, הילד נכנס לטיפול נמרץ, כולו מחובר למכשירים, אומר, אבל הברוך, הרופאים לא רוצים לפרט, לא רוצים לנדב מדע, שום כלום, אין לנו סמכות, אנחנו לא מוסמכים להגיד מה קרה ומה המצב. טוב, תגידו מה? אומר שבלילה אמרו להם רק מנהלת המחלקה, הפרופסורית, היא אמורה, היא רק יש לה את הסמכות להגיד לכם מה המצב של הילד. טוב, הם ניגשו אליה,
ואז הם אמרו, היא אמרה להם, אם הוא ישרוד את הימים הקרובים, אז הוא יישאר צמח. אם הוא ישרוד. כשנבין את המצב. אז הוא מספר שהאישה הלכה יום שישי בבוקר, הם היו גרים בסמיכות לאדמור מזוצ'קה, זכר צדיק לברכה. אני זכיתי לראות אותו כמה פעמים. היה אדם מיוחד מאוד, אמנם לא הכרתי אותו היכרות כזאת, כי הייתי ילד ככה בגיל 13, 12, הייתי הולך בלילות שבת, הייתי רואה אותו, לא דיברתי איתו אישית אף פעם, אבל תשמעו. אז הם סיכמו, היא הלכה בליל שבת, ביום חמישי בלילה, או יום שישי בבוקר, הלכה להתארגן, לארגן את השבת בבית, והם אמורים להתחלף, שהוא יחזור לשבת לבית והיא תבוא. היא חוזרת ביום שישי לבית חולים, והוא רואה אותה שהיא שמחה. מה קרה? השתבשה עליה דעתה? אז היא אומרת לו, הייתי אצל האדמור, והאדמור אמר לי שאנחנו עוד נוביל אותו לחופה ונראה ממנו הרבה נחת. אז אני לא דואגת. והיא שמעה את זה, והרופאה שם גם כן שמעה. אז הרופאה עשתה, נראית. או כנראה שהרבא לא יודע בכלל מה קרה פה, או לא יודעת, אתם מדומיינים. הם התחלפו בשבת, הוא נסע לשבת לבני ברק, והיא נשארה איתו בבית חולים. ליל שבת, באמצע הלילה, הילד כבר התחיל להזיז את הרגליים, תוך כמה, לא יודע כמה, לא זוכר כמה הוא אמר לי, אבל הילד התיישב, פתח את העיניים והתיישב. מספר את זה האבא של הילד, זה לא כלי שלישי, האבא מספר לאח של האחי, שבוע שעבר בשבת. מוצאי שבת, הוא אומר לו, חזרתי לתל השומר, אני נכנס לטיפול נמרץ, בשבת, אז הייתי עוד פעם אצל האדמור, והאדמור אמר לי, אל תדאג, אתם תראו הרבה נחת מהילד, אתם תובילו אותו לחופה. הוא מגיע לטיפול נמרץ, הילד איננו. הוא, השם שמור, מה קרה הילד? אם הוא לא בטיפול נמרץ, אז זה רק בחדר קירור. אז אומרים לו, לא, העבירו אותו למחלקה. הוא מגיע למחלקה, הוא רואה ששון ושמחה. הילד יושב, הילד עומד, מדבר. אומר, והרופאה, כאילו הייתה צריכה לבוא לקחת איזה גיליון, אבל... אז הוא מספר, בליל שבת, הוא סיפר להם את הסיפור הזה בליל שבת. שבת בבוקר, שבוע שעבר, אז היו צריכים להביא את הספר תורה בזמן הזה שבין שחרית עד שיביאו את הספר תורה מהמקום שהם היו. אז אחי ניגש אליו, אמר לו, יישר כוח על הסיפור אתמול, מאוד... אז הוא עשה לו, אני לא מדבר בתפילה מחמת מעשה שהיה שהייתי עד לו. אז הוא אומר לו, מה המעשה? אומר לו, אחרי התפילה אני אספר לך. ואז הוא מספר לו את הסיפור הזה, תשמעו. הוא אומר לו, היה אברך בגיל 35 שחלה והגיע לשכב על ערש דווי. ובאו וסיפרו לאדמור, האדמור מזוצ'קה. אמרו לו, הרב ככה וככה. אז הוא אומר, לשם שינוי, האדמור שאל, איפה הוא שוכב? אז הוא אמר לו, אמרו לו בבלינסון. זה היה שבת. הוא אמר להם, במוצאי שבת אני רוצה לנסוע לבקר אותו. מוצאי שבת, הביאו רכב, והרבא איתו ועוד מישהו, נסעו לבלינסון. הגיעו לבלינסון, הרופאים אמרו לכל המשפחה, תבואו, זה השעות האחרונות. הרבא הגיע, הוא מחובר למכשירים, בלי הכרה בכלל, ואז הרבא אומר לו, חנוך, אתה מקבל על עצמך לא לדבר בתפילה? אתה תבריא. אין תגובה. הוא אומר לו עוד הפעם, חנוך, אתה מקבל על עצמך לא לדבר בתפילה, אתה תבריא. אין תגובה. והרופאים שם מסתכלים על זה בלגלוב, מה אתה, תחילה, תנו עוד שעה, שעתיים, הבן אדם גומר, עם מי אתה מדבר בכלל? פעם שלישית הוא אומר לו, חנוך, אתה מקבל על עצמך לא לדבר בתפילה, אתה תבריא. אין תגובה. אבא שלו, של האברך הזה היה שם, אז האבא שלו אומר לו, הרבא שואל אותך שאלה, תן לנו סימן אם אתה שומע, אתה מקבל על עצמך את הקבלה? אז הוא אומר שהוא מצמץ בעיניים. היה מצמוץ בעין. אז הרבא אמר, יש סימן שהוא קיבל את הקבלה הזאת. אז הוא אמר למשמש שלו, לך תביא לי ספר נועם אלימלך מהרכב. הוא השאיר ברכב ספר נועם אלימלך. והוא חיכה שם, במחלקה. הוא הלך, הביא לו מהרכב נועם אלימלך. הוא פתח את הספר. הוא אמר שהוא קרא שם איזה קטע, אני לא יודע איזה קטע. הוא סגר,
וישאיר את הספר שם, את הנועם אלימלך שם, על המיטה של החולה. שבת אחרי זה, האברך עשה כבר סעודת תודיה בבית הכנסת שלו. והסיפור לא נגמר. עברו שנים, והאברך הזה היה מתפלל תפילת מנחה של שבת בבית הכנסת של האדמו"ר. שבת אחת, הרבי שם לב שהוא מדבר בבעלי תפילתי בזמן הוצאת ספר תורה. אחרי התפילה אנשים הלכו, אז הוא קרא לאברך הזה והוא אומר, הוא נזף בו קשות, נזף בו קשות. והאברך, עברו כבר כמה שנים, והוא כנראה לא זוכר את המצב שהוא היה, הוא אמר שהוא עזב את הדלת בטריקת דלת. זה לשונו, אני לא רוצה לשנות מלשונו, כל אחד יבין לפי הבנתו. אבל הוא עזב את המקום כאילו לא מצא חן בעיניו הגערה שהוא קיבל. הוא אמר לו, במוצאי שבת הוא התאשפז, ביום שלישי הייתה הלוויה, והרבי הגיע ללוויה. ואז האנשים, המשפחה, ניגשו לאדמו"ר ובאו לבקש סליחה שהוא עזב ככה את ה... אז הוא אמר להם, הוא פתח את הידיים והוא אמר להם, כתוב בשולחן ערוך שמי שמדבר בשעת התפילה גדול עוונו מנסו. הוא אמר, ומי זה נבין? אם השולחן ערוך אומר שגדול העוון מנסו, אז מי שנזהר לא לדבר בתפילה, אז הזכויות שלו גדולות מאוד. הוא אומר אבל אם הוא לא שומר על עצמו, אז אני כבר אין לי כוח. אבל כל השמירה הייתה בזכות זה שהשכר שלו היה בגלל שהוא שמר על עצמו לא לדבר בתפילה. אבל ברגע שהוא כבר פרץ את זה, אז כבר לי אין מה לעשות. אבל כאילו זה לא, אין לי, אני לא צריך לבקש ממני סליחה, זה לא אני, זה... הוא פרץ את החומה של השמירה שהייתה שומרת, שבגללה הוא חי. אני אומר, אנחנו ברוך השם, זה החיזוק שלנו, להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, על כל הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. חלק מהטובות הגדולות, חלק מהכרת הטוב, שאנחנו נכיר טובה, זה שאדם מגיע לבית הכנסת, מחבר את הטלפון, ושומר על השתיקה, וידוע שהתוספות יום טוב, לפני קרוב ל-400 שנה, עשה מי שברך מיוחד. ועכשיו אני נזכר, סיפר את זה רבי אלימלך בידרמן, שהיה יהודי ששנים רבות חיכה לילדים. שנים רבות חיכה לילדים. הוא אומר, וזה היה תקופה כזאת שלפני ראש השנה, והוא נכנס לאדמו"ר, לא, הוא לא סיפר שם איזה אדמו"ר, הוא נכנס לרבי שלו, אותו חסיד, והוא התחיל לבכות. רבי, עד מתי? הרבי יבטיח לי. אז הוא אמר לו, תראה, אנחנו לא כמו בדורות הקודמים שאני יכול להבטיח הבטחה, אבל התוספות יום טוב היה לפני 400 שנה, והוא בירך שמי שיזהר וישמור את פיו לא לדבר בשעת התפילה, אז הוא נתן לו ברכות עד בלי די, בירך אותו ברכות גדולות מאוד. קבל על עצמך פה, עכשיו, שאתה לא מדבר בזמן התפילה. והוא קיבל על עצמו לא לדבר בתפילה. ושנה אחרי זה הוא בא להזמין את האדמו"ר לברית של הבן שלו. ותראה מה הכוח שמי ששומר פיו לא לדבר בזמן התפילה, אדם יכול למשוך על עצמו הרבה ברכות. אנחנו אומרים עכשיו בתפילות, זוכרנו לחיים, למענך אלוקים חיים. למענך אלוקים חיים יהיה אם אנחנו נקבל על עצמנו בחיזוק בדבר הזה, זה חיזוק גדול שאדם צריך לקבל, וזה יקרין גם לאחרים, להעביר את זה לאחרים. מי שרוצה חיזוק, הנה, יש לו בכמה, זה לפום צער, אומרים לפום, בפה, יש גם צער וגם שכר. הכל תלוי בפה של הבן אדם. אתה, בזמן התפילה, יבוא מישהו וידבר איתך, לא מדבר, לא מדבר. תגיד לו אחר כך, אחרי התפילה. שולחן ערוך אומר, גוערים בו. גוערים בו, שלא אומר השולחן ערוך. זה היחיד. זה, נכון? שולחן ערוך אומר, על מי שבורר בשבת גוערים בו. השולחן ערוך לא אמר, אנחנו צריכים לגעור, כי יש מצווה שלוכיח תוכיח את עמיתך, זה גם מצווה. אבל השולחן ערוך לא אמר גוערים, אפילו שזה דאורייתא. כאן זה קל בעיני האנשים. בוא נדבר, אין לי מה לעשות, עכשיו בוא נדבר. בוא נדבר. בזמן המכירות, בוא נדבר. פלא פלאות, אני עכשיו תוך כדי נזכר, החתם סופר אומר, על הפסוק בפרשת השבוע, ונמכרתם לעבדים ולשפחות, השם ישמור, ואין קונה. אחד מהצח קללות. אומר החתם סופר, קרה במצרים, שהרומאים... אין קונה. כן, היה הרבה עבדים בישראל. מה הכוונה אין קונה? מעמידים אותו למכירה,
באלף שקל, אין קונה. מורידים 500 שקל, אין קונה. 200 שקל, אין קונה. אומר החתם סופר, אני נבהלתי מזה. אומר החתם סופר, אתה יודע למה קיבלו כזה מי שברח? כי בזמן שמכרו, אמרו שישי, מפתיר, אין קונה. לא היה חשוב בעיניהם לקנות את העליות, את המצוות לא היה חשוב בעיניהם, אמרו לא חשוב בעיניהם, אז בבקשה, גם הם לא חשובים. אדם צריך להשיב, אין קונה, תחטוף אתה. אומרים, אתה שומע שקט? תגיד אתה, אתה תזכה. זה מצווה שאין לדורשים, עד רבה, אתה תזכה. אבל אני אומר, בזמן שמוכרים, אתה מדבר עם זה, מדבר עם זה. חזרת השעת, מדבר עם זה. עד רבה, אומרים סיבה, ראשי תיבות, שתיקה יפה בשעת התפילה. מי שרוצה לזכות לסיבה, יהיה שתיקה יפה בשעת התפילה, לשתוק, ומי שנזהר בזה, מזהיר אחרים, זוכה ומזכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בידו. הבעיה היא כזאת, אני ניסיתי את זה, וגם אני משתדל שלא. אבל לא מניחים לך, מנסים לדבר, ועוד פעם, ועוד פעם, אתה לא יכול לעמוד לך. תעבור מקום. אני לא רוצה. תעבור מקום. למה שעושים? יש היום כאלה, אתה מכין פתק, עם למינציה. אני לא מדבר בשעת התפילה. זה הדבר הכי טוב. זהו, זה מה שעושים. אני לא מדבר. היינו באמצע, היינו כשהיינו חברי בישיבה, היו כאלה לא מדברים באמצע הלימוד. ויש כאלה שבאו מנסים שגענו, נו, תגיד לי מילה אחת. אז יש פתקים כאלה, זה? פלסטיק, אתה מניח על הגמרא. אני לא מדבר בזמן. הוא בא אליך, אתה מראה לו את זה. שואל עוד פעם, אתה מראה לו. שואל עוד פעם, עד שימאס לו. פעם, פעמיים, שלוש. ירים אותם. הוא כבר לא ירו. ולא יספה שוב אליו עוד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אבי חנניה ונחמיה.